אתם בצהריים טובים. התמונות מאתמול של ראש הממשלה בנימין נתניהו עומד ליד ראש עיריית נצרת, עלי סלאם, בבניין העירייה, ומשיק את הקמפיין שלו בחברה הערבית, הן ללא ספק אחד האירועים המכוננים של מערכת הבחירות. כדרכו נתניהו השתלט על סדר היום, הוא הגיע במלוא עוצמתו השלטונית אל העיר הערבית הגדולה בישראל, מלווה בשיירת מכוניות ועשרות מאבטחי שבק. גם התוכן היה מוקפד על פי כל כללי השיווק. נאום נצרת הוא הכינוי שהעניק נתניהו לנאומו כדי לייצר מומנטום של עידן חדש, סטייל נאום בר אילן. התוכן היה ציני והיסטורי בו זמנית. האיש שהסית נגד הערבים והזהיר מפני צבירת עוצמתם הפוליטית בקמפיין 2015, עמד כעת מולם וביקש את תמיכתם. היו בנאום נצרת הרבה הבטחות על הזרמת תקציב, והייתה בו גם רטוריקה של תקווה לדו-קיום. נתניהו פשוט התנפל על הציבור הערבי במתקפת חיזורים וחיבוקים. אם נתניהו היה מחובר למכונת פוליגרף, היא הייתה נשרפת. העיר בסרקזם ובייאוש חבר הכנסת אחמד טיבי, בעת שנתניהו נאם. אין ספק שהאירוע בנצרת התניע את מערכת הבחירות במגזר הערבי, והעמיד את הרשימה המשותפת במגננה. ציניות, ככל שפעולותיו של נתניהו יהיו, והן אכן ציניות והישרדותיות, אין לחברי הכנסת הערבים על מה להלין חוץ מעל עצמם. הם נרדמו בשמירה ולא תרגמו נכון את המשמעות של הסכמי השלום בעבור הציבור שלהם. נאחזו בישן ולא הפנימו שהאזור משתנה. בתוך המשבר העצום של הקורונה, אזרחי ישראל הערבים חשו גאווה על כך שהם בין הראשונים בעולם להתחסן. ונתניהו הלך לערים הערביות כדי לגזור את הקופון. נתניהו יודע לקרוא סקרים, הוא הבין בחודשים האחרונים שמאגר המצביעים שלו אזל בקרב הציבור היהודי. אז הוא יצא למסע איסוף קולות בקרב ערביי ישראל. להערכת סוקרים, נתניהו שווה נכון לעכשיו בין 2-3 מנדטים בציבור הערבי. בחשבון פוליטי פשוט, זה יכול לשנות את פני המערכה ולהעניק לו ניצחון במרס. השאלה היא האם חברי הכנסת הערבים שהתעוררו סוף סוף אתמול יצליחו לבלום את המגמה. הם כמובן יכולים, אבל קודם הם יצטרכו לקבל את המציאות ולשנות גישה. פרלמנט צהריים, מתחילים. שוב, שלום לכם. אנחנו מתחילים תוכנית אחרונה של פרלמנט צהריים לשבוע הזה, עם הרבה עניינים פוליטיים שעל הפרק, ביקור נתניהו בנצרת, כמובן, והמשמעויות. גם נדבר על הניסיונות לאיחודים במחנה המרכז-שמאל, ועוד נושאים פוליטיים שעל הפרק. נרחיב גם עם מגפת הקורונה, שלמרות הסגר המודק, והתקדמות מבצע החיסונים, ממשיכה לשבור שיאים שליליים. נעסוק גם בהליך להדחת טראמפ שזכה הלילה לאישור בית הנבחרים, ועם עוד לא מעט עניינים נוספים שעל סדר היום, אבל לפני הכל אנחנו אומרים שלום ליניר קוזין. שלום, מזל. בואו נתחיל עם האירוע אתמול בנצרת. כן. אנחנו לא יודעים מה תהיה המשמעות שלו בסוף, ביום הבוחר, אבל הוא עושה בלגן. כן, ללא ספק, זה מעורר, צריך להגיד, מעורר את הרשימה המשותפת במידה מסוימת, שאנחנו רואים את הירידה המתמדת של הבסקרים, מגיעה כבר לעשרה מנדטים, עוד מעט חד ספרתי. הם היו שם, אנחנו רואים את התמונות, נאבקו ביחד עם המפגינים, בין היתר גם התעמתו עם השוטרים, שגם הפגינו כלפיהם כוח, מה שאסור צריך להגיד, כי יש להם חסינות של חברי כנסת. אבל נתניהו במהלך שלו מסמן את הכיוון שבו הוא אומר, אני לא מתבייש. לא מתבייש לדבר עם הערבים, לא מתבייש להגיד שאני רוצה את הקול של הערבים. את יודעת, זה מזכיר תמיד את האמירה הזאת שרק הליכוד יכול לעשות שלום, כי לליכוד אין נקיפות מצפון מהצד השני. אז נתניהו מוביל את זה, אומר, אני לא מתבייש, אני אהיה שם, ואני עושה פוליטיקה, ואני רוצה את הקול הערבי, כי אני דואג לו. אבל הוא מבין, אני מניחה שהוא מבין, יש לזה הרבה משמעויות, זה גם יכול לעורר את הערבים.
כן. זה גם יכול לפגוע בו עצמו, כי היא עושה לזה לגיטימציה. אין בעיה היום לעשות קואליציה עם ה... לגבי החלק הראשון שלך, אני מסכים, גם שוחחתי עם חבר הכנסת אחמד טיבי היום, והוא אומר לי, זה עורר אותנו. ההגעה שלו לשם, האימות הזה עם השוטרים של, שלנו ושל המפגינים, מראה שגם מי שלא תומך בנו או כועס עלינו על הרשימה המשותפת, צריך להצביע לנו כדי למנוע את נתניהו. ולגבי החלק השני, אנחנו רואים שזה לא פוגע בינתיים, לפחות בנתניהו, זה לא מהלך שהתחיל רק אתמול, הוא היה באום אל-פחם, הוא מדבר על העניין הזה, כך שזה לא פוגע לו באלקטורט של הליכוד בינתיים. אמירה מעניינת שיוצאת עכשיו מהליכוד כלפי דמות אחת, אדם אחד, שהיה נדמה שהוא כבר עוד שנייה חלק מן הליכוד, ודיברנו על זה מנסור אבס, יושב ראש רם, הליכוד מוציאים, לא נקים ממשלה עם מנסור אבס, או הרשימה המשותפת, ולא נשען עליהם. הם אומרים, אנחנו קוראים לערבים להצטרף אל הליכוד, והוא אומר, אנחנו מקרבים בין יהודים וערבים, אזרחי ישראל, ערבים תומכים בליכוד בהנהגת ראש הממשלה נתניהו, כי נמאס להם. אבל למה זה סותר? גם מנסור אבס לא אמר שהוא יישב בממשלת נתניהו. נכון, אבל... רק דיבר על שיתוף פעולה. הייתי יכולה לחשוב שאולי יהיה איזושהי חמלה כלפי מנסור אבס, אני חושב מבחינת הליכוד, מי שבאמת הלך איזושהי כברת דרך מבחינתו בעניין הזה, אז לא זוכרים לו חסר. רגע, את יכול להיות שיש פה, זה משרת את שני הצדדים גם. שאלה טובה. לא חיבוק כזה הרמטי. לא חיבוק הרמטי. יכול להיות מצד אחד, מצד שני זה מוציא כביכול את מנסור אבס קצת פרייר. מי שנתן ממנו לא מקבל בחזרה מהליכוד. עשה בלגן. קודם כל שנתניהו ייתן, הוא בינתיים רק הבטיח, לא ראו תקציבים. אז שיביא את התוכנית, ואם יהיו לזה באמת תקציבים לפני הבחירות, אז אולי יש על מה לדבר. נכון, נכון מאוד. בוא נעבור בנט סער, שם יש התגוששות שמשרתת את נתניהו עוד פעם, הם בינתיים רבים ביניהם, מי יעמוד מול נתניהו? שניים רבי והשלישי זוכר. אתה ראיינת היום את דני דיין, הקונסול לשעבר בניו יורק, הוא מצטרף לגדעון סער, הוא היה יושב-ראש מועצת יש"ע בעבר. כן, והוא היה גם הבוס של נפתלי בנט באיזושהי נקודה של התחלופה שם במועצת יש"ע. דני דיין הוא כוח מעניין מאוד בימין, מכיוון שהוא מצד אחד ליברלי, חילוני, מצד שני הוא מתנחל, הוא איזשהו דמות שנע בין שני העולמות הללו, הוא גם אמר, אני מאוד בעד ערכים ליברליים, מצד אחד חייב ותן לחיות, וכשאנחנו שואלים אותו על נפתלי בנט, מה מערכת היחסים שלו עם נפתלי בנט? אתה שאלת אותו היום כן, בגלי צה"ל. כן, שאלתי אותו היום בגלי צה"ל. בוא נשמע את זה. מה מערכת היחסים שלו עם נפתלי בנט, ובעיקר מה ההבדל בין תקווה חדשה לבין ימינה, כי זה נראה אותו דבר עכשיו שסמוטריץ' בחוץ. בוא נראה מה הוא ענה. אצל בנט, אדם שאני באמת באופן, הייתי הבוס שלו, אני מחבב אותו, אבל צריך לומר, יום אחד הוא מנהיג הציונות הדתית, יום אחד הוא מנהיג כלל ישראלי, אחר כך הוא איש של לחם עבודה, ואחר כך שוב מנהיג הציונות הדתית, אני באמת לא יודע מה אני אקבל. כן. טוב, אז עד אתמול היה די שקט בזירה הזאת, וגם דיברו אולי על איחוד ביניהם, זה מוריד מעל הפרק, איחוד לפני לי... הבחירות. קשה יותר, גם אני רואה את התגובה של ימין על הדברים שלו, ואומרים שמחלימו בהצלחה, ובעבר הוא היה בפרמריז בבית היהודי, ואומרים, זה לא בושה, לא בושה להודות בעניין הזה, ויש ביניהם חיכוכים. תראי, הסקרים מצרפים את בנט ושר ביחד, בפועל זה מראה שהשלם קטן מסכום חלקיו, כך שאין להם בעיה להמשיך ולהתגושש. כן, אבל הוא צריכה להיות מפלגה גדולה מול נתניהו. נכון, מול נתניהו בעצם בעניין ההמלצה, אבל אנחנו ראינו את זה גם בבחירות הקודמות. זה שכחול לבן הייתה גדולה יותר מהליכוד, ואפילו קיבלה יותר ממליצים מהליכוד, לא הביא בסופו של דבר לממשלה. כך שאין הכרח להתחבר כדי שתהיה מפלגה אחת גדולה, ואם זה במכלל, אם השלם קטן מסך חלקיו, עדיף להשאיר את זה בצד. לדעתי שניהם מרוויחים מההתגוששות הזאת. אז אנחנו בעצם רואים כיום מסלולים נפרדים. אין חיבורים, שלושה שבועות, מזל, אנחנו בדיוק שלושה שבועות מסגירת הרשימה. אז בוא תן לנו ממש קצר על מחנה השמאל מרכז. אז אנחנו שלושה שבועות מסגירת הרשימות בדיוק עכשיו. קיץ של אביה? כן, הגנץ של אביה היה אתמול בארץ נדרת. תראי, זה קרה, אף אחד לא אהב את הדרך שבה עשה את זה גנץ. הוא לא, בעיקר רצו לומר לו כל מפלגות במרכז שמאל, אתה לא מנהל יותר את העניינים. עם מפלגה שמקבלת 5 מנדטים בסקרים, אתה לא יכול לשלוח לנו זימון ולצפות שכולנו נבוא ונתייצב ונצדיע, זה לא יקרה. לא כולם פוסלים אותו, היום שמעתי את אבי ניסן קורן אומר שחולדאי כן פוסל את גנץ, לא יהיה איתו ביחד. זה לא משהו גם אינטרס של ניסן קורן, הם שם, איך הם יכולים להיות באותה מפלגה, זה שונאים גדולים. אם בסוף גנץ לא יתחבר לחולדאי, נדע שניסן קורן הטיל שם וטו, כי ניסן קורן וגנץ קרואים אחד מהשני. ולאף אחד אין אגו. נכון, מה פתאום, שמנו את האגו. בחירות של אגו. אין אגו. יניר קוזין, תודה רבה. תודה מזל.
עכשיו אנחנו רוצים לדבר על הביקור יוצא הדופן של נתניהו בנצרת אתמול. ראש הממשלה מנסה לפתוח דף חדש ביחסיו עם המגזר הערבי, והשאלה המתבקשת היא, האם הוא יצליח להשיג קולות נוספים מקרב המצביעים האלה, או שיקבל דווקא אפקט הפוך של איחוד מחודש של הרשימה המשותפת והעלאת מספר המנדטים שלה. איתנו בעניין הזה חברת הכנסת סונדוס סלאח מהרשימה המשותפת שהפגינה אתמול מחוץ לבניין העירייה בנצרת. שלום לך. שלום מזל לך לכל המאזינות והמאזינים. איך את מרגישה? ראיתי שנפגעת ביד ונזקקת לטיפול רפואי. נכון, כתוצאה מתקיפה של שוטרים ואנשי הביטחון. בגעו לי ביד הימינית, ממש גררו אותי למשך כ-30 מטרים כשסוחבים ביד ההפוכה שלי נגד הצירים, וזה מה שגרם לי ללכת לבית חולים. היום אני תודה לאל יותר טובה מצבוע. ואת מתכוונת להגיש תלונה אולי למח"ש? גם יש לך חסינות פרלמנטרית, כן. לא ברור בכלל הסיפור הזה. את האמת שהאלימות המשטרתית כבר חצה מזמן את האנשים עם חסינות ובלי חסינות. זה היה כבר ב-DNA של ההתנהגות המשטרתית האלימה כלפי מפגינים בכלל ומפגינים ערבים בפרט בהפגנות האחרונות. יצאנו אתמול להפגין נגד הביקור המזויף לאינטרסים הפוליטיים של הקולומבוס החדש נתניהו, שיוצא לגלות את היישובים הערבים ולראות ולשמוע ולבחון את האתגרים של האזרחים והאזרחיות הערביות. זמן שאנחנו רואים את אותו ראש ממשלה שמחוקק חוקים ומסרב לאשר תוכניות שאנחנו כל הזמן עובדות ועובדים עליהן למען האזרחים והאזרחיות הערביות. היום הוא בא וזאב בא לחפש את גלגל ההצלה שלו הפוליטי ביישובים הערבים. את יודעת, אבל הוא לא נכנס למקום כזה ריק ושלב. היה איזשהו וקום שאתם השארתם בחודשים האחרונים. הוא בא, הוא פרץ לדלת פתוחה במובנים רבים. אין איזה חשבון נפש שאתם עושים. זה לא הכל בגללו אתם יורדים במנדטים. טוב, זה נתניהו, זה לא חדש. זה לא סגנון חדש, זה כמעט קורה פעם לכל 4 שנים. המניות של הקול הערבי עולה אצלו פתאום בזמן הבחירות. נכון, יש ויכוח פוליטי חזק מאוד בתוך מרכיבי הרשימה המשותפת, אבל עדיין זה לא נותן שום לגיטימציה להצדקה לראש ממשלה שבא באופן בוטה, במזויף ואינטרסנטי. אולי הוא שינה את הדרך שלו? אז שיוכיח קודם, אחרי זה יבוא לבקש ולבקר ביישובים הערבים. מי שעד עכשיו לא מצליח... מה הוא צריך לעשות, לשיטתכם? מה הוא צריך לעשות? אם הוא עכשיו ייתן את כל התקציבים שביקשתם למיגור הפשיעה, זה יהיה מספיק? האתגרים העומדים בפני האדם והאזרח והאזרחית הערבים זה לא רק תקציב. זה זכויות בסיסיות. כל אזרח ואזרחית ערבים הם צריכים להיות אזרחים שווי זכויות במדינת ישראל. ראש הממשלה שאחראי על כל החלטות במשך 13 שנות שלטון, הוא זה האחראי על המצב הביטחוני ביישובים הערבים, הפשיעה, האלימות ביישובים הערבים. ולכם אין אחריות? לכם אין שום אחריות? אני כחברת כנסת, אני לא אחראית על 400... לא, אבל אתם ההנהגה של הציבור הערבי, אז אי אפשר להגיד... רק נתניהו, יש לכם גם איזושהי אחריות, יש לכם כוח, קיבלתם הרבה כוח. שנייה, אנחנו כנציגי הציבור הערבי וכפוליטיקאים ופוליטיקאית מייצגות ומעלות את הדרישות והאתגרים ואפילו סובלים מאותם אתגרים שהאזרח הממוצע הערבי סובל מהם ביישובים הערבים. אני לא יכולה לאסוף את הנשק, אבל ראש ממשלה יכול לתת החלטה כמו שהוא הצליח למגר את האלימות והפשעה בנתניה ובמרכז, הוא יכול לתת לאשר כזה תוכנית. תראי, אוקיי, אנחנו, זה באמת, את מציגה פה משהו שאי אפשר להתווכח על זה, הוא ראש ממשלה, זה באחריות שלו, אבל יש כל מיני אלמנטים שרואים אותם בסקרים, זה לא סתם שאתם ננטשים, אתם לא ננטשים רק בגלל הבעיות האלימות. רואים למשל שאת הסכמי השלום,
שהציבור הערבי רצה וגם התחיל לנסוע לדובאי, לאיחוד האמירויות, וראה בהם הזדמנות, אולי גם כלכלית, אתם לא חיבקתם, אתם בעטתם בזה, הצבעתם נגד. אז אתם פועלים בניגוד לסנטימנט של הציבור שלכם. לא, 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 בכלל לא. זה לא ניגוד, זה לא ניגוד. בכלל, אנחנו מייצגים את הציבור שלנו, ואת יודעת שההסכמי השלום האלה, איזה ערבי רוצה, כמו נתניהו רוצה ערבי, לא נכון, אני חולקת עלייך, רואים בסקרים שהציבור רוצה, הציבור הערבי רוצה את ההסכמים האלה. אפשר להתווכח על זה עד מחר. הנקודה שבה התחלתם לרדת בסקרים, זה היה בקיץ, כשפרצו הסכמי השלום, ואתם התנגדתם להם, ואחר כך גם הצבעתם נגד. אז התחילה הזליגה החוצה. הסכמי השלום שנעשו ודיברו על העם הפלסטיני, מעל העם הפלסטיני. אבל את לא מצליחה לשכנע את הציבור שלך בזה. את אומרת את זה, וזה לא משכנע את הציבור שלך. לא, לא. קודם כל, אנחנו... נציגי הרשימה המשותפת ונציגי הציבור הערבי, אנחנו אלה שדורשות ודורשים שלום. אנחנו אלה שרוצים שלום. אבל אנחנו אומרות שהשלום... יש לכם תנאים לשלום הזה, אבל מה שאני מנסה, ואת לא נותנת תשובה לזה, את לא מתמודדת עם זה. יש סקרים שאתם גם עושים, שבהם הציבור הערבי, הוא גם אגב נסע לדובאי, רוצה את ההסכמים האלה, ואתם השחרתם אותם לגמרי. לא ראיתם בהם שום דבר טוב. זה משנה את פני האזור, זה לא יעזור שתתנגדו להם, זה קרה, האזור משתנה, האזור דוהר לכיוונים אחרים, ואתם נשארתם מאחור. אנחנו רוצים שראש הממשלה יעשה שלום בית מיני עם הערבים שנמצאים עכשיו כאן ביישובים הערבים. את לא מתמודדת עם ה... את לא מתמודדת, לא איתי, לא איתי, עם הציבור שלך את לא מתמודדת. לא, לא, גם הציבור שלי, קודם כל אני בעד שלום, וכולנו בעד שלום עם כל המדינות הערביות. זה הדבר הטבעי. גם למצוא... אז נו, אז הנה, יש שלום, ואתם בועטים בו. אנחנו נגד ההסכמים שנערכו ונעשו, שקראו להם הסכמי שלום, ודיברו על... אבל את לא צריכה לשכנע אותי, את צריכה לשכנע את הציבור שלך. את חושבת שתצליחי לשכנע את הציבור שלך בזה? שזה לא הסכמים טובים? כן, תמיד okay. לי שהציבור יודע שראש okay. הממשלה לא... בסדר, אנחנו נראה את זה, את יודעת, בסוף יש את רגע הבחירות, ואתם קיבלתם אתמול צלצול השכמה, שראיתם שדברים קורים, וזה לא סתם מן הפה לחוט, שנתניהו מגיע וגם מקבל, את יודעת, מתקבל בכבוד על ידי ראש עיריית נצרת. אז יש פה אירוע. אתמול עמדו מאות מפגינות ומפגינים, זה התמונה הצלולה, הברורה, החדה וחלקה, וזו העמדה טוב, שלנו. טוב, אנחנו, זה, קודם כל תודה על הדברים האלה. עם זה את תצטרכי לשכנע את הציבור שלך, אין לכם הרבה לך. זמן, יש לכם חודשיים וקצת. תודה רבה, חברת תודה. הכנסת סונדוס סלח, מהרשימה המשותפת, הרבה בריאות. עכשיו אנחנו ממשיכים באותו עניין ואומרים שלום לג'לאל בנה, אסטרטג ופובליציסט באמצעות לא. הזום, אלן. אנחנו תכף נסדר את זה. כאן באולפן יושב לצידי פעיל הליכוד ויועצו של חבר הכנסת ניסים וטורי, סמר ברהם, אלן. מה נשמע? אתה ממעלה תרשיך, מעלות תרשיך. נכון. זה גובל במה, איזה יישוב יהודי? זה יישוב ערבי-יהודי ביחד, אנחנו כבר קיימים לפני איזה, לא זוכר בדיוק כמה שנים, אבל שנים טובות ש... ומה, מה, עם איזה ערים גדולות אתם, ליד איזה ערים גדולות אתם נמצאים, כדי שהציבור... לא, נהריה, זה הכי קרוב, זהו. הגליל המערבי. כן, אני רוצה להתייחס קצת לדבריה של חברת הכנסת סונדוס סלח, שסותרות את ההשקפה של המגזר הערבי. קודם כל, מה שהם מדברים הם נגד הציבור שלהם. כל מה שהם עושים זה לגנוב את הקולות של המגזר הערבי לטובת האינטרסים האישיים שלהם ולטובת השם שלהם בלבד, של הרשימה המשותפת, ולא לטובת האזרחים שמצביעים להם, שזה הם הביאו הישג של 15 מנדטים. אתמול הביקור של ראש הממשלה זה ביקור, נכון, זה ביקור מיוחד, זה לא היה לפני זה, גם לפני בבחירות היה, וביקר ראש הממשלה בתמרה, עשה כנס בבחירות האחרונות בתמרה, היה כנס מאוד מוצלח, למרות שהרשימה המשותפת אמרו שהיה 5-6 אנשים,
היה מעל ל-500 איש שם בתמרה. אני כפעיל ליכוד במגזר הערבי, מוכר במגזר הערבי, כפעיל ליכוד. אבל אין הרבה פעילי ליכוד. אין הרבה יוצאים. והבחירות האחרונות זה היה שליש מנדט לליכוד. נכון, אין הרבה יוצאים, אבל לאחרונה אנחנו מתחילים לפרוץ דרך ולצאת ולהגיד את האמת, שמה שטוב למגזר הערבי זה ראש הממשלה וממשלת הליכוד. מה שעשו בשנים האחרונות, ראש הממשלה בנימין נתניהו והליכוד, אף ממשלה בעבר לא עשתה את זה. האלימות שהם הפעילו כלפי השוטרים וההתנגדות והחסימה של ראש הממשלה אתמול לחברי כנסת ערבים מול השיירה של ראש הממשלה, אני מגנה את זה בתוקף. אבל איך זה התקבל? לא ראו אותה, ראו או חברי כנסת ערבים חוטפים מכות מהשוטרים, זה לא נחמד? לא חוטפים מכות, פשוט מזיזים אותם, ביקשו אותם לפי מה שידוע לי כמה פעמים, אך לא הסכימו. לא הסכימו לעשות. אתה חושב שזה לא מעורר את הציבור הערבי? לא מעורר, כי הציבור הערבי כבר נמאס לו מהמפלגות הערביות. הציבור הערבי כבר רואה את האמת. הציבור הערבי לא רוצה כבר לשמוע את השקרים של המפלגות הערביות שאומרים, אנחנו עובדים בשבילכם. אז בוא עושים נקודה. אני רוצה לצרף את ג'לאל בנה, יועץ אסטרטגי. אהלן. טוב, בוא, כן, איך אתה רואה את האירוע אתמול? זה אנקדוטה, זה לא חשוב, זה לא ישנה שום דבר? לא, אני חושב ש... כן, אנחנו לא שומעים אותך. אני אומר, בנימין נתניהו לדעתי, יותר לקמפיין שלו מאשר לציבור הערבי. את שומעת מזל? עכשיו אני שומעת, כן, ג'לאל, אתה יכול להמשיך. אז אני אומר, אז בנימין נתניהו מכוון יותר לקמפיין שלו מאשר לציבור הערבי, כי אם הוא היה רוצה לכוון לציבור הערבי, היה מתפח, אני לא רוצה להגיד מחוץ לרשימה לאנשי הליכוד, היה מתפח מישהו מבין שורות ופעילי הליכוד, הוא לא עשה את זה. למרות שיש לו שריונים, אנחנו שומעים על אנשים שבכל שיש להם הקול שלהם, או עוד קול פה ושם מהמשפחה שלהם. אבל אתה יודע, אתה צודק מן הסתם, אבל בפועל אנחנו רואים שהרשימה המשותפת מאבדת מנדטים, אנחנו לפני בחירות, היא לא נמצאת במצב טוב, היא מפולגת בתוכה, היא מתחילה קמפיין בנקודת נחיתות, אז מה זה משנה אם נתניהו יכול היה לעשות או לא? משנה מה קורה עכשיו עם הרשימה המשותפת? לא, אני חושב שאת מערבבת. נכון, הרשימה המשותפת נמצאת במצב לא טוב, זה ברור. גם אנשי המשותפת, גם מנהיגי המשותפת, מודגים בזה שהם... בחלקים רבים מהנושאים נכשלו ולא הצליחו לטפל ולא הצליחו להביא נושאים כמו הריסת בתים וכמו תקציבים, הם לא הצליחו להביא את זה למקום של קונסנזוס ולמקום של השפעה. אבל אני מדבר על התנהלות והתנהגות הליכוד. אני חושב שאם הליכוד היה כל כך חפץ בציבור הערבי, למה שלא יעמיד מועמד... כן, אבל זה אפולוגטיקה, ג'לאל. כרגע יש אירוע, יש משבר בקרב הרשימה המשותפת מול הציבור שלה. זה שנתניהו יכול היה לעשות או לא יכול היה לעשות, זה לא משנה. איך הם מחזירים את הבוחרים? מה הם יעשו עכשיו? אני חושב שהאירוע אתמול עוזר להם להחזיר את הבוחרים שלהם. הרשימה המשותפת לא תהיה... ומנדטים, על זה אני מוכן לחתום ולהתערב. שמה, לא שמעתי אותך, היא תהיה 15 מנדטים? לא, להפך, אמרתי, הרשימה המשותפת לא תהיה 15 מנדטים. על זה אני מוכן לחתום ולהתערב עם מי שרוצה. אבל הרשימה המשותפת לא תתרסק ותיעלם. הרשימה המשותפת, למרות שהיא נחלישה, היא תגיע ל-9-11, אולי תצליח לגרד את ה-12 מנדטים. הרי הקמפיין של בנימין נתניהו מיועד למנוע מהם לחצות את ה-10 מנדטים. אז הוא הצליח? אנחנו צריכים לסיים. זה מצליח לו, ג'לאל? בינתיים מצליח לו, אבל אני חושב שיש עוד חודשיים ומשהו. בהחלט. ימים,
ואני חושב שהפעילות האנטי משותפת הוא דווקא יעזור למשותפת. כן, יכול להיות. הערבים נוהרים. יכול להיות. ג'לאל בנה, יועץ אסטרטגי, תודה רבה. כל טוב, חן חן. סאמר, מילה אחרונה שלך, אתה שומע גם את מה שאנחנו רואים קולות מנוגדים בחברה הערבית, חוץ מראש עיריית נצרת, מי עוד יהיה? אתה מעורבב שם בשלטון המקומי. יש המון קולות במגזר הערבי, ואני יכול להגיד לך, בבחירות האלה שבאים אלינו, לליכוד יהיה 2 מנדטים מהמגזר הערבי, ולפחות יותר, 2.5 מנדטים. הליכוד הביא המון הישגים למען המגזר הערבי, מה שהרשימה המשותפת התנגדה להם, אבל, שזה הקמת... אבל נתניהו לא נתן עדיין את התקציבים. זה נתן, הוא נתן. מה שהוא נתן, נתן, אבל... הוא נתן, יש לך 10 מיליון שקל לקידום התוכנית במגזר הערבי, מלא תקציבים הוא נתן למגזר הערבי. אנחנו צריכים לסיים, איך יראה קמפיין הבחירות? יהיה שטח שתעשו ביישובים הערבים? לפי מה שידוע לי שכן. כן. טוב. יהיה מעניין, בטוח. סאמר ברם, פעיל ליכוד, יועץ לחבר הכנסת ניסים וטורי, תודה רבה שהיית פה. ומכאן אנחנו ממשיכים לעניין אחר, אתמול לפנות בוקר אירעה תקיפה אווירית יוצאת דופן בעומק סוריה, בקרבת הגבול עם עיראק. בתקיפה הופצצו מטרות של מיליציות פרו-איראניות, ועל פי הדיווחים נהרגו בה עשרות בני אדם. כדי להבין קצת יותר מה הראה שם, אנחנו פונים עכשיו לאלוף במילואים, עמוס גלעד, לשעבר ראש המכון למדיניות ואסטרטגיה במרכז הבינתחומי הרצליה. שלום, עמוס. לא לשעבר, עכשיו. עכשיו? אוי, כן. טעות שלנו. אנחנו אוקיי. מיד נתקן את זה. תודה על התיקון. אז עכשיו שסידרנו את זה, בוא נבין קצת יותר למה בעצם התקיפה הזאת יוצא דופן. אני לא בטוח שהיא יוצאת דופן, צריך להסתכל על התמונה הכוללת. זה לא התקפה על מיליציות פה איראניות, זה נשמע משהו כזה רך. מדובר פה בהחלטה איראנית נחושה, יש להם חזון לא חדש, שישראל תיעלם, והם רוצים ליישם את זה באמצעות המימד של נשק גרעיני שהם נחושים לפתח אותו, והטלת כיתור, מצור על ישראל מצד לבנון, סוריה, על חשבון הריבונות של, במקרה הזה, סוריה. זה דבר מאוד מסוכן, התוכנית שלהם לפרוס עשרות אלפי לוחמים שיעים, טרוריסטים, טילים, רקטות, בסיסים, על חשבון הריבונות של סוריה. הבן, דוקטור בשאר אסד, שונה מאביו, הוא מרשה להם את זה, בגלל כל מיני סיבות שלא נכנס עכשיו. וישראל קיבלה החלטה, על פי מקורות זרים, למנוע את זה. ויש רצף של תקיפות, מה שקוראים מערכה בין מלחמות, במילים פשוטות, עושים הכל כדי למנוע את זה. זאת אומרת, זה לא יוצא דופן, אבל אולי האזור, הגיאוגרפיה חריגה? זאת אומרת, מדובר במאות קילומטרים? נכון, אבל צריך להסתכל על כל התמונה. הדגש לא צריך להיות על החריגה, הדגש צריך להיות איזה איום ניצב בפנינו. והתקיפות לכאורה של חיל האוויר, על בסיס מודיעין מדויק, אמורות למנוע, להחליש את האיום. המטרה כמובן היא לשכנע את האיראנים להסתלק מאיראן. האיראנים, יש להם מיעוט ערבי אמנם, אבל הם פרסים, עזרים, הם לא ערבים, אין להם מה לחפש פה, למעט השנאה היוקדת לישראל. בדרכים רגילות הם לא משתכנעים, אז פועלים מולם. אופרטיבית יש פה הרבה הישגים, אסטרטגית, למרות הסנקציות, למרות הלחץ הכלכלי, למרות הלחץ הצבאי, ממשיכים. אנחנו, כן, אנחנו יודעים... באיומים האלה, אחד אני רוצה להדגיש, זה הפרויקט, מה שקוראים דיוק בלשון המקצועי, במילים פשוטות, טילים. ההבדל בין טיל לרקטה, שטיל זה נשק מדויק. אז הם גם מנסים לייצר טילים בסוריה, כדי להעביר אותם למה שנקרא בטעות לבנון, שזה למעשה חיזבאלסטן. זה דומה לחתכונית הדקל שאוכלת את הדקל מבפנים, החיזבאללה... אוכלת לשד העץ הזה, הארז הלבנוני, שהוא לא ארז, הוא למעשה לבנון לא שולט את המרחב שרלוונטי לנו. אז חשוב מאוד למנוע שלא יהיו טילים בלבנון, ולא, והתוכנית האיראנית להקים תשתית אדירה של טרור ופגיעה קשה בישראל, שתהיה מחוברת לעיראק ממזרח, וזה שטח עצום, וכמובן מחוברת לאיראן, לא תתממש. זה למעשה מלחמה שחשאית, למרות שהיא מתפרסמת, ברור שפועלים בטווחים כאלה, אז זה זוכה יותר... כן, אבל אנחנו רואים, אתה הזכרת הישגים בשנים האחרונות, אז כזכור לפני שנה חוסל קאסם סולימני,
היה גם חיסול של מדען הגרעין, פרחי שדה, ועוד ועוד פעולות, וזה לא מרפא את ידיהם של האיראנים. לא, אבל זה כן מחליש אותם. זאת אומרת, יש הבדל אם הם היו מממשים את התוכנית המקורית, והיה חונה צבא של עשרות אלפי שיעים מכל העולם השיעי, ובסיסים עתירי סיכון לישראל, לבין המצב של היום, שהם הרבה יותר חלשים לעומת מה שהם תכננו להיות בסוריה, וסוריה היא קריטית, כיוון שהיא מחוברת קודם כל ללבנון, מרחיב את הגזרה הלבנונית. במקרה הזה האיום עלינו הרבה יותר חלש, וכשמסתכלים עוד יותר מזרחה, אז מה שמחובר לעיראק הרבה יותר חלש ממה שהם תכננו. זאת מלחמה מאוד קשה, מאוד עתירת טכנולוגיה, דיוק מודיעין מעולה, ופעולות המצורת של חיל האוויר. על פי מקורות זרים כמובן. כן, ברור. עכשיו, זה שאנחנו נמצאים שבוע לפני חילופי הממשל בארצות הברית, זה משנה משהו? זה נותן לאירוע הזה איזה משנה תוקף? זה מסמן משהו? יש כאלה שרואים בזה ניצול הזדמנות, אבל אני מציע להתמקד בעיקר. העיקר, האם יש איום איראני? ואם יש איום איראני, הם רק כדי כך חמור, שישראל צריכה לקחת סיכונים ולפעול. על פי מקורות זרים. אני חושב שכן, וכדאי גם לשמוע על פרופיל תקשורתי נמוך. כל פעם, היו תקופות שהיינו מתפארים, היה איזה פוליטיקאי שאמר, הנה אנחנו יחידים שהורגים איראנים, זה לא מתאים לדעתי, לתרבות שלנו, זה גם לא נכון, זה גם לגרות, אסור, כשאתה תוקף מישהו, הוא יודע שתקפת אותו. אתה לא צריך לגרות אותו בזה שאתה מתפאר ורומס אותו, ואת כבודו זה יכול להביא תוצאות. אם מישהו ייפגע פה בגלל פגיעה בכבוד, זה בלתי נסלח. כן. אם הם ינקמו או יעשו כל מה שהם רוצים לעשות, אבל זה כתוצאה מפגיעה בהם והחלשתם, אז זה שיקול. כן, טוב, מן הסתם זה לא יהיה האירוע האחרון. לא. כן. לא יכול להיות. האלוף במילואים עמוס גלעד, ראש המכון למדיניות ואסטרטגיה במרכז הבינתחומי הרצליה, תודה רבה. שלום, כל טוב. זה הזמן לחזור לעניינים הפוליטיים כאן אצלנו. אנחנו רוצים לפנות עכשיו לפאנל הפרשנים שלנו, שגם היום מצטרפים אלינו באמצעות הזום. שלום לאוזי ברוך, עורך ראשי ומנכ״ל ערוץ 7, ושלום גם למשה בן אתר, פובליציסט, הארץ, פעיל חברתי ופוליטי. אהלן. שלום, צהריים טובים. שלום. טוב, אז בואו נתחיל עם אירועי נצרת, נאום נצרת של נתניהו. משה בן אתר, התרגשת? השתכנעת? תראי, ראש הממשלה משתמש עכשיו בציניות בערביי ישראל. אבל אני חושב שיש לזה לטווח הארוך, יש השלכות חיוביות מאוד למערכת היחסים בין ערביי ישראל למדינה. משום שבעצם מה שמתרחש כאן, יש פה תהליך של שינוי בדעת הקהל. וראש הממשלה יוצר אותו, גם אם זה לצרכיו האישיים, בגלל פרשניותיו המשפטיות. זאת אומרת, אנחנו רואים פה שינוי גישה של הימין הישראלי, של הליכוד, דבר שלא היה קיים קודם לכן. באיזושהי מידה, נתניהו חוזר לתפיסה של ההדר הז'בוטינסקאי, הבטרי, שבו אנחנו צריכים לחיות בשוויון זכויות אמיתי עם ערביי ישראל, וההיבט הזה כשלעצמו הוא דבר חיובי. למעשה נתניהו נותן הכשר לגיטימציה לאפשרות שממשלה לא בראשותו כן, ואז בני גנץ יכול רק להצטער אולי על זה שהוא לא היה קודם, והוא לא עשה את זה, כשהוא יכול היה אולי להקים ממשלה. כל דבר בעיתו. יש, לא חושבת שתהיה לו הזדמנות נוספת לבני גנץ, זה נגמר. לבני גנץ כן. לא, לבני גנץ לא, כן. אבל למישהו אחר שירקים את הממשלה, יכול להיות. הוא יוכל, מרחב התמרון שלו. כן, אבל עדיין אנחנו רואים, ופה אני פונה אליך, עוזי ברוך, עדיין אנחנו שומעים על פסילת חברי הכנסת הערבים, גם הליכוד פוסל אותם משיתוף פעולה ממש, כאילו כחלק מממשלה או מקואליציה, ובטח... מפלגות כמו המפלגה של ליברמן ואחרות. אז מה, איך זה יכול לשרת את נתניהו? מה זה? תראי, ברור שראש הממשלה נתניהו משתמש כרגע בציבור הערבי, בניסיון אפילו לקושש קולות. הוא לא,
הוא לא באמת מתכוון לכך שתהיה לו, שיהיה לו שיתוף פעולה כזה או אחר עם הערבים. אנחנו יודעים שהיה לו עם פלג מסוים, הוא גנב איתם סוסים בכנסת האחרונה עם כמה חברי כנסת משם, זה אך ורק לצרכים פוליטיים. אפילו אני מזכיר כאן את מה שבן כספית פתח איתו בספר על נתניהו, אז עם הסיפור עם ערוץ 7, שבעוד אנחנו מרכיבים לראש הממשלה את המיקרופון ביום הבחירות, והכתב שואל אותי, מה לשאול את מר נתניהו? כי כבר שאלו אותו את כל השאלות, זה יום בחירות. ואני אומר לו, תשמע, אני רואה פה בתגובות שאנשים טוענים שיש אוטובוסים מלאים בערבים נוהרים לקלפיות. הוא אומר את זה לראש הממשלה, וראש הממשלה אומר, עזוב, זה מצוין, תקראו לאנשי המדיה, אני רוצה לדבר על כך, ואף אחד בשעה 11 לא נוהר לקלפיות. כן, אבל בסדר, אז נתניהו הוא ציני. השאלה אם יש פה שינוי תודעתי, כי בכל זאת מגיע ראש ממשלה עם כל העוצמה הזאת, לעיר ערבית, וזה, אתה יודע, יש בנראות משהו שאולי יכול לפתוח פה עולמות חדשים. רק אם נשמע את זה דווקא מהציבור הערבי, ויש כבר קולות, כמו שראינו בעיתון ידיעות אחרונות, בשבוע האחרון, בסוף השבוע האחרון, ראינו שיש כמה קולות בציבור הערבי שמדברים על איזשהו, על איזשהו שיתוף פעולה עם ממשלת נתניהו בניסיון למגר את הפשיעה במגזר הערבי, את הרצח שקיים שם, את העבריינות, והם מוצאים בסוף שיתוף פעולה, כי מי שבסוף, מי שיכול לעשות, זה מפלגת שלטון. האמת שחושבים על זה, שחושבים על זה, משה בן עטר, נתניהו הרי תמיד בנה על קואליציית המיעוטים. גם ב-96 המתנחלים והחרדים עזרו לו לעלות לשלטון, וזה קלאסי נתניהו, הוא גם באיזשהו אופן מייצג תמיד את הציבור הממודר, לא את האליטות. אז אולי יש פה משהו נכון? אני לא חושב שהוא חשב על זה. הוא חושב איך להשיג קולות, איך לפצל את הרשימה הערבית, איך לחדור יותר, לאגף את השמאל מהשמאל, זה בעצם מה שהוא עשה. אבל אני מסתכל על זה בהיבט הלאומי, לטווח הארוך. אני חושב שהמגמה עצמה היא מגמה חיובית. אני לא רוצה לדבר על בעיית הפשיעה, צריך לדבר בשפה פשוטה, אזרחית, שוויונית, שערביי ישראל ישתלבו במערכות החברה האזרחית, הכלכלית וכיוצא בזה, והדבר הזה הוא כשלעצמו חשוב. זאת אומרת, מבעד לציניות יש משהו טוב. גם מתוך שלא לשמה בא לשמה, כן. גם כשנתניהו לא עושה את זה מן הסיבות האמיתיות של הרצון לחתור לשוויון של ערביי ישראל, הרי הדבר הזה נעשה מתוקף הנסיבות, ויש לכך כמובן השלכה לטווח ארוך חשובה מאוד על מערכת היחסים בין החברה הישראלית לערביי ישראל, כי ערביי ישראל הם באמת הבעיה החברתית מספר אחד שלנו. ברור, בואו נשים פה נקודה, משה, אני רוצה להספיק אתכם עוד נושא. אני אגב לא הייתי קונה את הגינויים של אחמד טיבי ואיימן עודה נגד אותו ביקור או שיתוף פעולה עם ראש הממשלה, כי אנחנו יודעים שהם גם גינו את הסכמי אברהם ומגנים כל הסכם אחר וכל שיתוף פעולה, כי יש להם איזושהי מטרה, ואם חלילה יהיה פה איזשהו שלום, זה ירוס את כל האג'נדה הפוליטית שלהם ולא יהיה להם תפקיד יותר. אין ספק שהם נמצאים במגננה כרגע, אבל בואו נעבור לעניין הבא. עוזי ברוך, אנחנו רואים את הזירה מתחממת בין נפתלי בנט לבין גדעון סער. נפתלי בנט מצא את עצמו עם חצי מהמנדטים שהיו לו בסקרים לפני חודש וחצי, והוא תוקף את גדעון סער, וגדעון סער תוקף בחזרה. מי יצא בסוף מנצח? מי המנהיג הגוש הרק לו ביבי מימין? תראי, אין ספק שגדעון סער מביא כוכבים טובים לרשימה שלו, כמו למשל דני דיין, הקונסול לשעבר בניו יורק וראש מועצת ישע, אוקיי? הוא אדם חילוני, ימני, איש ההתיישבות, איש יהודה ושומרון, הוא מביא את זאב אלקין שמדבר לציונות הדתית, זה יהיה בהחלט מאבק לא קל. בנט חייב למקד את המסרים שלו, בריבונות, לא רק לדבר על פרנסה, הוא חייב לדבר על ריבונות, חייב לדבר על הרפורמה במערכת המשפט, הוא חייב לדבר על כל הדברים שהם לא רק קורונה ולא רק כלכלה, כי אחרת, אפילו הציונות הדתית, אלה שלא רוצים להצביע לסמוטריץ' כי הם טוענים שהוא חרדליסט או משהו כזה, אז הם יגידו, רגע, למה לא להצביע לגדעון סער? אז עוזי, איזה משקל יש לדני דיין בישע?
בהבנה גם, בהבנה אסטרטגית, הרי המצביעים, מצביעי הימין, הם יודעים, הם לא באים כלאחר יד ומצביעים, יש להם אסטרטגיה בהצבעת ימין. בידיעה שזה לא הולך להיות ממשלת ימין כנראה. דני דיין זה איש של יהודה ושומרון, איש שאהוב מאוד על התושבים ביהודה ושומרון. קחי אותו, קחי את זאב אלקין, שמסייע רבות וסייע רבות. אתה אומר שהם יביאו מצביעים? הם יכולים להביא מצביעים, מה יקרה? וזה אני אומר כל הזמן, אם הם ימשיכו להתקוטט ביניהם, בנט וסמוטריץ', הציוני הדתי, הבחור עם הכיפה, יגיד, אתה יודעים מה, עזבו אותי מהמריבות שלהם, למה שאני לא הולך לאלקין, לגדעון סער ולדני דן? בסופו של דבר, מזל, אני אמרתי זה כמה פעמים, אני מאוד מקווה שעד הגשת הרשימות, אנחנו צריכים לראות מה יקרה בפריימריז של הבית היהודי בשבוע הבא, אבל עד הגשת הרשימות, אני הייתי מאוד ממליץ לבנט, או לחבור בסופו של דבר לבצלאל סמוטריץ' וללכת ברשימה אחת כמו שהיה עד עכשיו, או לנסות חיבורים אחרים אפילו עם גדעון סער. שלוש רשימות מימין הליכוד, זו סכנה גדולה. כן, אני פה רוצה את השאלה האחרונה להפנות למשה. אנחנו רואים גם גדעון סער, במידה רבה גדעון סער, אבל גם נפתלי בנט, הם אנשי ימין, אי אפשר להתווכח עם זה, אבל יש איזה קשר לוגי, כי המצביעים שלהם ורוב המצביעים של גדעון סער הם מצביעי שמאל מרכז. זה יכול להחזיק מעמד גם בעוד חודש, כשמצביע השמאל למרכז יראו את הגלריה הזאת, אלקין, דני דיין, האוזר, הנדל, למי הם מצביעים? קודם כל, אני חושב שהמערכת הפוליטית לא התעצבה עדיין. יש לנו עד 4 בפברואר, יהיו עוד הרבה מסעים ומתנים לאיחודים, גם במחנה הימין וגם במחנה המרכז-שמאל. אני חושב שיש סיכוי, אני אומר את זה במידת הזהירות, שאהוד ברק ייכנס למפלגת העבודה, והוא עשוי לשנות את זה. סיכוי או סיכון? לא שמעתי. סיכוי או סיכון? אני אומר שיש עדיין סיכוי שהדבר הזה יקרה. זה לא סיכון, אבל. לא, ואז הוא יטלטל את הגוש, וזה יגביר את הרצון ליצור חיבורים, בגלל שגם מרץ הסוליה להיות בסכנה, גם חולדאי וגם גנץ, הם יצטרכו בסופו של דבר להתאחד כדי ליצור אגרוף, ובמציאות הזו אי אפשר לקבל גלידה בטעמים, צריך להתפשר, גם גוש הימין יצטרך לעשות את זה, אני לא רואה... אז אתה חושב שחלק מהמצביעים שחונים עכשיו אצל גדעון ואצל בנט יחזרו הביתה? אם הייחודים בגוש מרכז שמאל יהיו יותר בעלי משמעות והם יצליחו במשימה הזו, אז אני בהחלט חושב שחלק מן המצביעים שגלשו לכיוון בנט סער, עשויים לחזור הביתה. אוקיי, ברור, אל תגיד לי למי, אבל אתה החלטת למי אתה מצביע, כי אין לך בית פוליטי, אין מפלגת העבודה כנראה. אני חושב שמוקדם מדי לקבל הכרעה. אנחנו נחיה ונראה בשבועיים הקרובים, לדעתי המערכת הפוליטית כפי שהיא היום, מתעצבת, היא תהיה אחרת בעוד שבועיים. טוב, אני רוצה להודות לכם, עוזי ברוך, עורך ראשי ומנכ״ל ערוץ 7, משה בן עטר, פובליציסט, הארץ, פעיל חברתי, תודה רבה, יום טוב. תודה. אנחנו ממשיכים עם הקורונה, שלמרות הסגר המהודק וחציית רף 2 מיליון מחוסנים חדשים, שחוסנו לפחות במנה אחת, הקורונה לא עוצרת. מספר הנדבקים עומד גם היום בפעם השלישית ברציפות על יותר מ-9,000. וגם שיעור הבדיקות החיוביות עומד כמעט על 8%. איתנו בעניין הזה פרופסור דרור מבורך, מנהל מחלקת קורונה ופנימית בבית החולים הדסה עין כרם. שלום לך. שלום. אז קודם כל בואו נשמע איך נראית מחלקת הקורונה אצלכם היום. קדושה ועמוסה, לא רואים ירידה בזרם של המטופלים. אפשר לומר שהיא הקדושה ביותר מאז פרוץ המגפה? תראי, זה לא מספר המאושפזים הכי גבוה שהיה לנו. היה לנו כבר 165, אבל יש לנו 140 מאושפזים ואפילו יותר, ויש קצת יותר חולים קשים מהפעמים הקודמות, והתשלובת הזאת גורמת שבהחלט מרגישים שזה שיא עבודה קשה. ויודעים לאפיין את המאושפזים? האם הם מגזריים? האם הם בגילאים מסוימים? האם הם נדבקו מהמוטציה? אנחנו יודעים הכל. כן, אנחנו יודעים הכל.
עקרונית אנחנו יודעים את הגילאים, את המגזרים, את הגברים, את הנשים. אז מה אתה יכול לומר לנו? יש לנו יותר גברים, יש עדיין מבוגרים, אבל יש גם צעירים יותר, יש לנו מושפזים במצב לא קל, בגיל 50 ו-40 ו-30, יש אפילו ילדים. יש לנו יולדות, יש לנו מכל המגזרים, וסך הכל עוד מוקדם לסכם את הגל הזה לעומת הגל הקודם, מבחינת קושי, אבל יש לא מעט חולים קשים עכשיו אצלנו מאושפזים. אני מניחה שזו תחושת החמצה מאוד גדולה, כי החיסונים כבר פה, וכבר יש 2 מיליון מחוסנים, ואנחנו לא עומדים בקצב, זה... נכון. מתסכל מן הסתם. לגמרי, כולנו קיווינו שלפני חודש וחצי יפקחו יותר טוב על נתב"ג, ויאכפו שכונות אדומות, ויעשו סגרים נקודתיים, ולצערנו לא עשו כנראה מספיק. ובסופו של דבר הגענו למצב שיש קרוב ל-10,000 מאומתים וביום, ואז אנחנו חייבים להיות בסגר כללי, וסגר כללי כמו סגר כללי לוקח לו שבוע, לפעמים אפילו קצת יותר, עד שהמספרים יורדים, והראיה שאנחנו כבר שבוע בסגר, והמספרים עוד לא יורדים. מהניסיון והערכה שלך, הסגר יוארך בעוד שבוע? אני מעריך שהוא יוארך, בהחלט. אני חושב ש... תראי, בסגר השני הופתענו מהירידה התלולה במספרים מרגע מסוים, היה ירידה שעברה את התחזיות. אז אני מקווה מאוד שנופתע לטובה, אף אחד לא רוצה סגר. ואם לא מוכרחים, אז בהחלט צריך לפתוח ולאפשר לאוכלוסייה לחזור לחיים. יחד עם זאת, אי אפשר במצב של 9,000 ו-10,000 מאומתים ליום, שלא יהיה סגר. לכן זה מאוד, אני חושב שיום ראשון, יהיה יום מפתח, כי שישי שבת הבדיקות הן לא בדיוק תמיד נעשות כמו שצריך, התשובות שלהן לא כמו שצריך, אז אני חושב שיום ראשון, יום שני, אנחנו נדע הרבה יותר טוב לאן אנחנו הולכים. ומתי לדעתך יהיה היפוך מגמה בזכות החיסונים? תראי, יש לנו שתי סיבות להיפוך מגמה. אחד זה הסגר, שאמור בשבוע הבא לתת את אותותיו, כי כרגע אין שום אותות, זאת אומרת, כל התחזיות שאומרים לכם, המקדם ירד וזה, הכל יפה מאוד, אבל זה לא מתבטא בחולים עדיין. והדבר השני זה החיסונים, שאני למשל לוקח את אמי מחר לחיסון שני, וברגע שאנחנו נכנסים לחיסון שני, מספר המבוגרים שמאוד ישפיע, כי העומס על הבתי חולים זה הרבה מאוד מהעשורים מגיל 60 ומעלה, ולכן אני כן צופה שבערך בעוד שבוע תהיה ירידה גם מהאספקט של החיסון. אוקיי, אז זה באמת אופטימי, ואם אנחנו לוקחים תחזית קצת יותר ארוכת טווח, אתה יכול לסמן נגיד את תחילת מרץ, כאיזה קו פרשת מים, כן. בקורונה פה? אני חושב שהסגר הזה יש לו סיכוי לא רע לצערי להימשך שבוע נוסף, ואני מאוד מקווה שבסוף פברואר נהיה כבר במקום אחר, אבל זה גם תלוי במה שאנחנו לפעמים מתאכזבים, וזה אופן היציאה מהסגר. אופן היציאה מהסגר חייב להיות בצורה מאוד מבוקרת וטובה, ולא על פי לחצים פוליטיים כאלה ואחרים. ואם זה יעשה בצורה טובה, אז אני חושב שאין לנו סיבה לא להיות אופטימיים כבר בפברואר. מה זה צורה טובה? בתי ספר, לא דובאי, לא... לא פותחים אזורים אדומים בצורה נחרצת. וגם בתי ספר, לצערי, הם גם מקום שמפיץ את המחלה, ואמרתי כבר בעבר שברגע שילד אחד בכיתה הוא חיובי, אז הוא שולח 30 ילדים לבידוד, והוא
ה-30 ילדים האלה שולחים 120 בדיקות של המשפחות שלהם וכך הלאה. ומדביקים הורים לפעמים, כן, זה בלתי נגמר. לכן אני אומר, עם כל הרגישות, ובאמת שיש רגישות לילדים ולהורים ולבתי ספר, חייבים לפתוח בצורה ירוקה, נקרא לזה לפתוח בירוק ולא לפתוח באדום, ולהישמע, ואני יודע שיש מגזרים שהם פחות ממושמעים, ולכן צריך גם אכיפה. אם נעשה את כל זה, אני כן מאמין שנעלה על דרך המלך. לוואי. פרופסור דרור מבורך, מילת סיכום שלך, כמעט שנה לתוך הקורונה, מה הדבר שאתה יכול לומר שלמדת ולא ידעת? למדתי הרבה דברים, למדתי צניעות, למדתי כמה העולם יכול להשתנות ברגע לכולם, ולמדתי גם את הכוח של הנשים ביחד ובמדע בפרט, כמה הם יכולים באמת לפעמים להוציא את הטוב שבהם ולעשות למען כולם, ואני מאוד מקווה שזה יהיה הסיכום, למרות שנה מאוד מאוד קשה להרבה מאוד אנשים. בהחלט, פרופסור דרור מבורך, מנהל מחלקת קורונה וגם המחלקה הפנימית בבית החולים הדסה עין כרם, תודה רבה. להתראות. חוזרים עכשיו לפוליטיקה, בין שלל המפלגות במחנה המרכז שמאל, המפוצל, הרסיסים, קמה לאחרונה עוד מפלגה, המפלגה הדמוקרטית, שאותה ייסדו תומכי המחאה נגד ראש הממשלה. אנחנו אומרים עכשיו שלום למלי פולישוק בלוך, מועמדת לכנסת במפלגה הדמוקרטית, ולשעבר חברת כנסת מטעם שינוי. שלום לך. שלום וברכה, נעים לשמוע אותך שוב. כן, זה, אני חזרתי במנהרת הזמן, את יודעת. זה הכל חוזר, תכף גם אהוד ברק חוזר, אז בכלל אנחנו בחירות 99. וגם נתניהו פה. כן, זה הבעיה, זאת הבעיה. אז בואי תסבירי לי איך אתם חושבים שתוכלו לעזור בפתרון הבעיה, בינתיים אתם רק מפצלים את המחנה. כן, אז תראי, בניגוד לכל האחרים, אנחנו מנסים להביא משהו אחר, שבאמת נובע מתוך המחאה, כפי שאמרת, זה אנשים של המחאה, ואני רוצה להדגיש שהמחאה יש לה פנים רבות, גם בלפור כמובן, ראש החץ, אבל בכל מקום בארץ יש אנשי מחאה בכל הגילאים ומכל המינים. ואנחנו כולנו אומרים שנמאס לנו שאין דמוקרטיה בעצם בישראל, שמישהו כאן הורס את היסודות הבסיסיים שלנו. ומה שאנחנו מציעים זה שונה לגמרי ממה שקיים באמת, גם בכנסת היוצאת. אנחנו בוחרים, דבר נורא בנאלי, אבל מסתבר שבישראל 2021 הוא חדיש, אנחנו בוחרים את חברי הכנסת שלנו. לא איש אחד קובע מי יהיו חברי הכנסת שלו, מבין מקורביו או לפי איזה רשימה סתמית שהוא עשה, בדרך כלל איש, שימי לב. לא איש אחד. טוב, את יודעת, את הגעת ככה לכנסת בעבר. לא, ממש לא. גם מפלגת שינוי, לא הייתה בדיוק מפלגה. לא, אז אני אזכיר לך נשכחות. אני הייתי בשינוי מהתקופה של אמנון רובינשטיין, בשינוי בחרה את חבריה. אבל בתקופה של טומי לפיד, מי החליט מי אותו בכנסת? אותו דבר בדיוק. אני עבדתי קשה מאוד כדי להיבחר על ידי חברי שינוי. חברי שינוי הצביעו, בחרו את המועצה, והמועצה בחרה את חברי הכנסת. אבל עבדתי קשה, אף אחד לא מינה אותי. זה לא עבד ככה, לא. אני עבדתי קשה. אז עכשיו, מי עוד בא? מי מאנשי המחאה? מלי, מי מאנשי המחאה ידועים יתמודדו? תראי, יש איתנו השמות היותר בולטים, סדי בן שטרית, ברק כהן, חיים שדמי, אלה השמות היותר בולטים, אבל יש גם המון נשים שמתמודדות, יש לנו כמעט חצי מהמתמודדים הם נשים, חלקן ידועות יותר, חלקן פחות. ומתי זה יקרה, ההליך הזה? רק שנייה, המחנה המשותף של כולנו, שאנחנו במחאה. ואנחנו חיים אותה, ואנחנו נושמים אותה. זאת אומרת, אנחנו לא באים לומר רק לא. אנחנו אומרים, באים לומר מה כן. אנחנו רוצים דמוקרטיה בישראל. אמיתית. אז אני אשאל שתי שאלות, מלי. אחת, מתי הליך הבחירה הזה יקרה? ב-25 לינואר.
ומה תבחרו גם את יושב ראש המפלגה ואת הדירוג של חברי הכנסת? בדיוק, נבחר את חברי הכנסת ונבחר את היושב ראש, אין לנו מושג מי זה יהיה, יש שמות ידועים, אבל יותר או פחות, אבל אי אפשר לדעת. ומי המועמד שלכם לראשות הממשלה? אין לנו מועמד לראשות הממשלה. לא שלכם, אתם אם תגיעו לכנסת. אין לנו, אנחנו לא יודעים, זה מוקדם מדי לומר, אנחנו יודעים מי לא, זה קל, נכון? זה שהרס את הדמוקרטיה, והרס את כל... וגדעון סער בא בחשבון? כן? אנחנו מוקדם, אני לא אתן לך שמות, כי אני לא יודעת. אנחנו נראה מה הקונסטלציה, אנחנו גם מבטיחים שלא נבזבז שמות לכל אלה שדואגים, אנחנו נראה מה המצב אחרי 10 ו-5. ואתם גם מבטיחים לא לבזבז קולות? אנחנו... אתם מפצלים בינתיים. אז אני אומרת, אני יכולה לדבר בשם עצמי כרגע, כי כל עוד לא נבחרתי, אז אני לא יכולה לדבר בשם כולם, אבל אני יודעת מה הרוח והדיבורים שיש אצלנו. אנחנו מאוד אחראים, אנחנו מאוד רוצים להצליח, אנחנו מאוד רוצים שנאשם בפלילי לא יהיה ראש ממשלה, אוקיי? אז אנחנו נעשה את הכל כדי שזה יצליח. יחד עם זאת, אנחנו מביאים מסר חדש, מסר אחר לציבור, ואנחנו מאוד מקווים שנצליח לשכנע כמה שיותר אנשים לצביע. חברת הכנסת לשעבר מלי פולישוק בלוך, מועמדת לכנסת מטעם המפלגה הדמוקרטית, תודה רבה. תודה רבה, בואו איתנו ונצליח, תודה. מכאן אנחנו עוברים לארצות הברית, שם לראשונה בהיסטוריה הצביע הלילה בית הנבחרים בפעם השנייה בעד הדחת טראמפ. כעת אמור הסנאט להצביע, אך לא ברור אם יהיה בו רוב לאישור הדחה. אנחנו פונים בעניין הזה לדן רותם, חוקר יחסי ישראל ארצות הברית. שלום לך. אהלן. אז כמובן שזו דרמה, ויש גם כמה, משהו כמו 10 חברים במפלגה הרפובליקנית שהצטרפו ליוזמה הזאת, שזה הופך את זה ליותר, מעצים את זה אולי. כן, ללא ספק, יש פה רגע של התפכחות, אני חושב, אירועי השישה בינואר באמת הפכו, או בוא נאמר ככה, חצי אמריקה כמובן ראתה את טראמפ בפיקחות, בעיניים פקוחות לפחות, בארבע שנים האחרונות, אבל בוודאי עם האקוסיסטם המודרני של התקשורת, וכל אחד בוחר לעצמו את פיסות המידע, אז חצי אחר של אמריקה באמת ראה טראמפ אחר, ואני חושב שהיה פה באמת רגע של התפכחות, שהמופע האחרון שלו היה שבאמת 10 חברי קונגרס רפובליקאים, בראשות ליז צ'ייני, מספר 3 של הרפובליקאים, והבת של דיק צ'ייני, שהיה סגן הנשיא של בוש הבן, אז ראינו כסמל. אני חושב אבל רק אולי, רק לדייק במכניקה של מה שיקרה עכשיו, זה עכשיו עובר, אחרי שההאוס, בעצם בית הנבחרים, הדיח את, או המליץ, ממליץ להדיח את הנשיא, זה עובר עכשיו לסנאט למשפט, ושם גם יהיו דיונים, את זה כבר ראינו את המכניקה הזאת בעבר, את המכניזם הזה, נכון? ובסופו של דבר באמת יצביעו כשצריך שם שני שליש בשביל להרשיע נשיא, יש פה כמה מכניקות יותר מעניינות, מאוד בספק אם המשפט הזה יצליח להתחיל עד השבעת ביידן, הוא יכול גם להתחיל בתיאוריה אחרי השבעת ביידן, אבל אז זה מתחיל להתנגש עם האג'נדה של ביידן עצמו, הוא צריך שהסנאט יאשר לו הרבה אבל מינויים. אבל למה זה חשוב להם כל כך? הרי כבר היו בחירות, כבר ברור איך טראמפ יורד מהבמה, למה להתעסק עם זה ולא, יש מספיק בעיות כרגע באמריקה. אכן. תודעתית זה חשוב? אלף, הם באמת צריכים לאזן, נכון, זה כמובן חשוב תודעתית, זה חשוב ניצחון פוליטי, גם כל חבר קונגרס וכל סנאטור מחויב, לא למפלגה דווקא, אלא יותר לאנשים שבחרו אותו במחוז הבית, או במדינת הבית. מה שמעניין דווקא זה דווקא הזירה הרפובליקאית, ששם יש הרבה מועמדים שרואים, או הרבה סנאטורים שרואים את עצמם כמועמדים לנשיאות ב-2024, ואם באמת טראמפ מורשע, אסור לו לרוץ יותר למשרה פדרלית, כולל הנשיאות. והם היו שמחים שהבחור הזה ירד להם. אז יכול להיות שזה מגדיל, מה שאתה אומר, שזה יגדיל את הסיכוי שהמשפט הזה יסתיים בהדחה?
נכון, א', יש רפובליקאים מאוד בכירים, לא דווקא מועמדים לנשיאות, שכבר און רקורד אומרים שהם חושבים שטראמפ עשה מעשים שראויים להדחה, בראשם מיץ' מקונל, ראש הרפובליקאים בסנאט הזה. אני רק מזכיר שהדמוקרטים בעצם, הם אלו שיובילו את הסנאט, במעין הליך מאוד מוזר, בתוך מדינת ג'ורג'יה, שני הסנאטורים שזכו רק בחמישה בחודש, עדיין לא, הספירה שם עוד לא אושרה סופית ורשמית, ולכן הם מתעכבים בהגעה שלהם לוושינגטון, וזה בעצם מאפשר למיץ' מקונל למנוע מתחילת המשפט להתחיל עוד לפני השבעת ביידן. אז בואו נעצור, נראה איך נשמע טראמפ מול כל ההתפתחויות האלה. No true supporter of mine could ever endorse political violence. No true supporter of mine could ever disrespect law enforcement or our great American flag. No true supporter of mine could ever threaten or harass their fellow Americans. If you do any of these things, you are not supporting our movement, you are attacking it, and you are attacking our country. We cannot tolerate it. טוב, מה אתה מבין מזה? לאן פניו מועדות? טראמפ בעיקר מנסה לחסר.